שתי הקבוצות מוכנות לעלות לחר הדשא, כמו שאפשר לראות. יום שמשי נעים מאוד בבאזל. הקהל לא נהר באלפים למגרש הזה. מחפשים את שטרלר הגבוה, הכדור הזה לא מגיע אליו טוב. עכשיו הכדור נכנס לשטרלר, ושטרלר יורד אל הדשא. השופט לא נותן לו את הפנדל. אין פה נבדל. זה מה גם אין עבירה. אין עבירה, אני נקי לגמרי. להפך. שם עליו קצת את היד, זה לא מפחיד בן אדם בגודל של שטרלר. זה מסוכן, ויופי של רפלקס לשוער חואן פבלו. זה היה קרוב לגול. זה דוגמה למה שאני אמרתי בתחילת דבריי, שלשוער היום תהיה עבודה קשה מאוד, וחלק חשוב מאוד במשחק זה לפבלו, חואן פבלו. מחזיר לו את הכדור, המגן השמאלי המצוין הזה, מעלה את הכדור שלו טוב קדימה, והנה ההזדמנות והכנסת רגל נהדרת. באזל ממהרת מאוד. קבל שוב את הכדור הזה, איזה כדור, והנה הכדור בפנים. וזה 1-0, וזהו שטוקר שסוף סוף מצליח בניסיון השלישי או הרביעי שלו לבעוט לשער, למסגרת ולהכניע את חואן פבלו. 1-0, 6 דקות להפסקה. זה החופש הזה שנותנים בהגנה לשחקנים לקבל את הכדור בצורה חופשית כל כך. איפה הלחץ עם שחקן? תראה פה, גם לא לרוץ קרוב אליו, תסתכל באמצע, איזה חור, אין סגירה, יני לא במקום, הוא נכנס לאמצע לסגור. טעות חמורה. הנה מקבל עכשיו אלטמן את הכדור במקום טוב. עדיין אלטמן מוציא בעיטה, וסוף סוף כדור למסגרת. לא בושה, 25 מטר, 23 מטר. בואי תסתכל. האם הייתה פה נגיעת יד? השוויצרים טוענים שכן, וגם אם כן זה היה כדור כל כך חזק שהוא כדור ירוי. לזה התכוונת? לזה התכוונתי. זה המתפרצת שהתכוונתי. כן, זה קורה בדרך כלל אחרי קרנות שלא נזהרים. סלאח מגיע למסירה, וזה יכול להיות שער. נזיב מציל את הכמעט שער עצמי הזה. אוי, איזה דפיקות לב. תיזהר שלמה, אנחנו בגיל מסוכן. אוי, זה הלך למסגרת, זיו. אוי בבוי. נגיעה ראשונה של בן חיים, מעלה את זה לעבר השער, יציאה של השוער, יציאה רעה מאוד של סומר, בפריצה לא מכוון את זה למסגרת. איזו הזדמנות נהדרת למכבי. צריך להוריד את המצח, היה צריך לנגוח כלפי מטה, תסתכל, נוגח גבוה. השוער גם נגע בזה, זה הזיז את הכדור קצת, שלמה. השוויצרים יודעים, שלמה, אוי אוי, איזה טעות, ואיזו טעות, ואיזה מזל. איזה מזל. איזו טעות של טיבי. הוא עמד לא נכון את הכדור הזה. הכדור של רדי כעת. עדיין רדי. יופי של מסירה. אין נבדל. פריצה. נו, מה יהיה? עדיין לא נגמר. בן חיים, מעביר את זה שוב. פריצה לא עולה לנגיחה. איזה שני מצבים. אוי, זה היה קרוב 10 סנטימטר. איזה מצב, 2-1. פס על הארץ, פינה רחוקה. צריך להיפרד מאלברמן בלי הרבה בעיות. ננסה בעיטה לשער. טעות. והכדור הזה בחוץ. שטרלר עם הזדמנות של פעם במשחק. השוער לוקח. ושריקת הסיום, מכבי תל אביב.